שלום. בהיסטוריה של עולם החי, התעופה מופיעה במספר מצומצם של קבוצות. הראשונים היו אלה החרקים, לפני למעלה מ-350 מיליון שנה. בחולייתנים הופיעה התעופה בזוחלים קדמוניים דמוי דינוזאורים שלא קיימים כיום, הפטרוזאורוס. התעופה קיימת גם ביונקים מעופפים, האדלפים. וכמובן גם בעופות. על פי עדויות של מאובנים, ניתן לקבוע שלפני כ-150 עד 160 מיליון שנה, אנו יכולים לציין את הופעת העופות. קשה להחליט אם אלה היו עופות עם תכונות של זוחלים, או זוחלים עם תכונות של עופות. ניקח לדוגמה את הארכיאופטריקס, שהיה בעל נוצות בדומה לעופות, אבל היו לו גם שיניים ותפרים בגפיים הקדמיות בדומה לזוחלים. בקרב החולייתנים זאת המחלקה השנייה בגודלה, מבחינת מספר המינים אחרי דגי הגרם, בה קיימים כיום למעלה מ-9,000 מיני עופות בעולם, המחולקים בכ-30 סדרות. לעומת דגי הגרם עם 25,000 מינים, כפי שציינו כבר בפרקים הקודמים. בישראל נפוצים למעלה מ-500 מינים, כולל המינים היציבים והמינים הנודדים. אז מהם היתרונות בקיום יכולת התעופה? התחמקות מטורפים יבשתיים, איתור מזון ביתר קלות, והיתרון הבולט, מעבר מהיר מסביבה לסביבה, במטרה למצוא שפע מזון בתנאים טובים באופן יחסי. מכאן תופעת הנדידה העונתית הבולטת במחלקה זאת. ביחידות הבאות נזכיר את הגיוון וההתאמות השונות הקיימות במחלקה הזאת. תודה, ניפגש.